4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, להרים עקבים לגופי ברכיים, לסגור. להשאיר רגליים על פוטבול, לסובב פרסומיים ושורש כף היד פנימה והחוצה ולנער. לקום מהמיטה, לקחת כדורים ושתי אופציות, או אדום אחד וכחול או אדום אחד וצהוב. לקחת כדור, לשכב לגב, תשימו כדור בין הברכיים ולקחת רצות קצרות לידיים. או אדום אחד בצהוב או אדום אחד בכחול. לקחת רצות קצרות לידיים, אפשר להרים לשבת ראש למעלה. אדום וכחול. להנפק כפות רגליים מהבר, להוריד ידיים, ללחוץ בין הברכיים, להרים ידיים וקצת לשחרר, להמשיך. 1, פועל ברגליים. 2, 3, 4, עוד 4, 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר, תוריד כפות רגליים, להניע ברכיים מצד לצד. שתי כפות רגליים, להוריד ידיים, לנתק ראש, ללחוץ על הכדור, להוריד ראש, קצת לשחרר, להמשיך. 1, לחיצו לכדור. 2, 3, בפתיחה ללחוץ. 4, עוד 4. 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר, תורידו כפות רגליים, צד בצד, לנתק כפות רגליים, להוריד ידיים, לנתק ראש, רק ללחוץ. 1, פנימה, 2, 3, 4, עוד 4, 1, 2, 3, 4, ולשחרר. להניע ברכיים מצד. תפתחו ידיים לצדדים, רגליים, להצמיד ידיים ללחוץ על הכדור, לפתוח ולשחרר. 1, 2, 3, 4, עוד 4. 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר, לנוח, יחד עם הראש. ידיים, לנתק כפות רגליים, להצמיד ידיים, לנתק ראש ללחוץ, לפתוח, להוריד, לשחרר. 2, אפשר לקחת רצות ארוכות. 3, או לעבוד על אדום אחד. 4, אם קשה. 5, מה קרה? 6, אפשר לעבוד על אדום אחד. 7, 8, 9, פעם אחרונה 10, לשחרר, תורידו כפות רגליים, לנוח. לכופף מרפקים, לנתק כפות רגליים מהבר, לאשר ולכופף. 1, ללחוץ. 2, 3, 4, עוד 4. 1,
כדור מתחת ימין. תרימו ידיים. רגליים תשב. להוריד ידיים, לנתק ראש, להוריד רגל ימין לכיוון הקפיצים, להרים ידיים, להוריד ראש. להמשיך. 2, תלחצו בערך למשוך. 3, 4, עוד 4. 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר. קצת לנוח. שוב להוריד ידיים, לנתק ראש ורק להוריד ולהרים. עוד 4, עוד 3, עוד 2, פעם אחרונה יפה, ולשחרר. ולהחליף בין הרגליים, כדור מתחת לברך שמאל, להרים ידיים. 90-90, להוריד ידיים, לנתק ראש, להוריד רק רגל שמאל, ולחזור. 2, 3, עוד 3, 1, 2, 3, ולשחרר, קצת לנוח. עכשיו רק להוריד רגל, בסדר? מחזיק מידה עם הידיים, לנתק ראש, רק רגל. 1, פנימה ולמעלה. 2, 3, עוד 3. 1, 2, 3, ולשחרר. מצד לצד, מצד לצד, לצד, לצד. תחזרו רצועה מצד שמאל, בסדר? שימו כדור מתחת להגה, מתחת לסקרון. אותם קפיצים, קחו רגל ימין ורצועה ארוכה. ליישר רגל ימין, ליישר רגל שמאל. ידיים על צדי גוף ומחזיקות נרות מברזל. מספריים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, פעם אחרונה 10, תורידו רגל ימין, להרים רגל שמאל. תפתחו רגליים לצדדים, להוריד רגל שמאל, להרים רגל ימין. שוב, להוריד רגל ימין, להרים רגל שמאל. סיבוב, להוריד רגל שמאל, להרים רגל ימין. שוב, להחליף. סיבוב, להחליף. סיבוב. לרס, תרימי רגל ימין. תרימי רגל שמאל. תרימי רגל שמאל. עכשיו תפתחי ידיים לצדדים. כן, עכשיו להוריד רגל ימין, להרים רגל שמאל. סיבוב. לעשות 3. עוד 2. פעם אחרונה. ולשחרר תוריד רגל שמאל. לפתוח רגל ימינה. ולהחזיר. יופי. שתי רגליים באותו רצועה. להוריד רגליים ולהרים רגליים. 1. בלנס. 2. 3. עוד 3. 1. 2. 3.
עוד 3. 1, 2, 3. תורידו רגל שמאל, לקחת רצועה, מתיחה, ולשחרר. להחזיר רצועה, לשים בחזרה. לקחת רצועה לרגל שמאל. רגליים נשארות, מספריים. 1, באלנס. 2, למעלה למטה. 3, 4, 5, ארוך. 6, 7, 8, 9, פעם האחרונה 10. עכשיו תשימו לב, שוב, רגל שמאל למעלה, רגל ימין למטה, לא למעלה, תפתחו רגליים לצדדים. עכשיו תורידו רגל שמאל, להרים רגל ימין, ושוב להרים רגל שמאל, לפתוח לצדדים ולהוריד רגל שמאל, שוב להרים למעלה, לפתוח, להמשיך. נעשה עוד 4 כאלה. עוד 3, עוד 2, פעם אחרונה. תשחילו רגל ימין באותה רצועה, להרים ולהוריד רגליים. כמה 6. עוד 6 כאלה. 5, 4, 3, 2. פעם אחרונה לכופף ולשב. לכופף ולשב. עוד 4, עוד 3, עוד 2. פעם אחרונה יפה ולשחרר. תוריד רגל. לפתוח רגל שמאל שמאלה ולהחזיר. לקחת רצועה, למתוח ולשחרר. להוריד רצועה, להוריד כדור, לקרוא מהמיטה, לסובב כתפיים 1, 2, 3, 4 ולרס 1, 2, 3, 4. אנחנו פותחים חצים, תוריד משנת ראש למטה, נשים כדור בין השכמות, ושוב לשכב ולגמרי. בסדר? ידיים מאחורי עורף. לפתוח פתח הזה, להסתכל לתקרה, לאחור ולהרים ראש. בסדר? לפתוח פתח הזה. 2, 3, 4, 5, 6, להרים ולהוריד ראש. 7, 8, 9, פעם אחרונה 10, ולשחרר. שוב הידיים מאחורי עורף. לפתוח מתחת הדרך. שמאל ולהחזיר. שמאל, ימין, מיטה פתוחה קצת. 1, 2, 3, עוד 4. 1, 2, 3, 4. לסגור, לפתוח ולחזק קצת למוח. ושוב להרים ראש. עכשיו תפתחו מתחת הדרך, קריס קרוס. 1, 2, אפשר לפתוח עד הסוף. 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. עכשיו לפתוח ולסגור. 2, 3, 4, עוד 4. 1, 2, 3, 4, ולשחרר. לפתוח בטח הזה, לפתוח ידיים לצדדים, קצת לנוח. ולעלות לקבל ברכיים ולחזק, להתנמנם מצד לצד, מצד לצד, צד, ולקום מהמיטה, לסובב כתפיים 1, 2, 3, 4, וריברס 1, 2, 3, 4. נחליף לכלי זה כחול, כחול אחד, תשים כדור בצד על הפלטפורמה וניקח קופסה לרוחב. לשבת על הקופסה. ונסתובב עם הפנים אליי. רגל, בשורה שלכם רגל שמאל לקופסה, ברך למיטה אחורה. אתם רגל ימין על הקופסה, רגל שמאל אחורה. בסדר, פה ברגליים. ניקח רצון מאחורינו. בסדר? קצרה או ארוכה. יד שנייה מאחורי אוזן. בסדר? תרימו יד כמו קקטוס. עכשיו למשוך לכיוון פוטבול ולעצור. 1, 2, ומי שקשה אפשר להחליף לצהוב. 3, יד מאחורי אוזן. 4 מאחורי אוזן, יד שנייה. עוד 4, עוד 3, עוד 2. פעם אחרונה יפה, ולשחרר, להוריד ידיים וסובב כתפיים. עכשיו שתי ידיים מאחורי האוזניים, בסדר? שתי ידיים מאחורי האוזניים. אפשר לשלב בין אצבעות. שוב דחיפה לכיוון פוטבול ולחזור למרכז. 1, 2, 3, 4, עוד 4. 1, 2, 3. פעם אחרונה 4, ולשחרר. להוריד ידיים, לסובב כתפיים. יופי, נחליף בין הידיים. יד אחד מחזיקה, יד קרובה לפוטבול. יד שנייה במוטה, לפתוח באלכסון ולסגור לכופף. לאשר ולכופף מרפק. יד שנייה במוטה, בינתיים. אז עוד 4, עוד 3, עוד 2. פעם אחרונה ולשחרר. לקחת רצועה קצרה או ארוכה, שתי ידיים. טוויסט בצד משנת הראש, טוויסט בצד פוטבול. משנת הראש ולפוטבול. 1, 2, 3, פועל ברגליים. 4, עוד 4. 1, 2, 3. פעם אחרונה 4. ולשחרר. כתף אוזן
כתף אוזן, חצי סיבוב מקדימה. כתף אוזן, חצי סיבוב מקדימה. שוב ניקח רצועה ארוכה עם יד קרובה לבר. יד שנייה ישרה מקבילה לרצפה, בסדר? עכשיו נעשה דבר כזה, לפתוח ידיים מקבילות לרצפה. נעשה בורק לכיוון משנת הראש עם ידיים ישרות, טוויסט, לכופף מרפק ולפתוח שוב. לאשר. בורק, לכופף ולפתוח. יפה מאוד. בורק, לכופף ולפתוח. נעשה עוד 4. אם קשה אפשר לקחת אותם 2 ידיים. 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר, לשים אותם בחזרה. כפיפה לכיוון פוטבר, וכפיפה לכיוון משנת הראש, ולהסתובב לצד השני. תודה רבה. להתחיל בין הרגליים. הגב קצת יוצא, כן? פועל ברגליים, גב ישר, מבט פתוח. ניקח רצועה מאחורינו, או קצרה או ארוכה. תרימו יד כמו קקטוס, יד שנייה מאחורי אוזן. למשוך, 1 לכיוון פוטבר. כמו קקטוס, מבט פתוח, 2, בבקשה. 3, 4, עוד 4. 1, יפה. 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר, להביא ידיים. להסתכל לצד ימין, להסתכל לצד שמאל. פעם ימין, פעם שמאל, פעם ימין ופעם שמאל. 2 ידיים מאחורי אוזניים, לשלב אצבעות מאחורי עורף. 1, 2, לכיוון פוטבר. 3, עוד ברגליים. 4, עוד 4. 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר. לקחת רצועה עם יד שנייה. יד שנייה במות, לפתוח באלכסון לכיוון צקרה ולסגור, לכופף. לאשר ולכופף. עוד 4, עוד 3, עוד 2. פעם אחרונה ולשחרר. ניקח רצועה קצרה עם 2 ידיים. טוויסט לכיוון משנת הראש, טוויסט לכיוון פוטבר, לכיוון משנת הראש, לכיוון פוטבר. 1, 2, 3, 4, עוד 4. 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר, להוריד ידיים, לסובב כתפיים. שוב ניקח רצועה ארוכה עם יד קרובה לבר. 2 ידיים מקבילות לרצפה, סיבוזיש. עכשיו נעשה בורק לכיוון משנת הראש, לכופף מרפק ולאשר. בורק, לכופף ולאשר. צי. בורק, לכופף ולאשר. צי. עוד 3, עוד 2, פעם אחרונה, ולשחרר. להוריד רצועה, לשים בחזרה, להסתובב לכיוון פוטבר.
אנחנו באותו קפיץ כחול, מי שרוצה אפשר להוסיף קפיץ צהוב. ניקח שתי רצות וניקח כדור. תיקחו שתי רצות ארוכות. קחו כדור, אפשר קצרות אפשר לעשות. קחו אלכסון, לכופף וליישר, בסדר? אפשר לקחת רצות קצרות, ליישר ולכופף. 1, 2, 3, 4, הטיה קדימה, 5, לא לנתק כפות רגליים, 6, לא לעוף, 7, 8, 9, פעם אחרונה 10, ולשחרר, ולתידיים, כתף אוזן, חצי סיבוב מקדימה, כתף אוזן, חצי סיבוב מקדימה. קחו כדור ביד ימין, תפתחו ידיים. לסגור ולהעביר כדור ליד שמאל ולפתוח. 1, העברת כדור. 2, 3, 4, עוד 4, 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר, להוריד ידיים, להוריד ראש, המוח. שוב קחו כדור ביד ימין. עכשיו נריד ידיים למעלה, אבל הכדור מלמעלה, ולפתוח. להרים ולפתוח. 1, 2, מצוין. 3, 4, עוד 4. 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר. להוריד תוצאות, לשים בחזרה. לשים כדור בצד. תוסיף לקפיץ כולם, כחול וצהוב. ידיים מלמעלה, לנתק לשפנים. תרים עקבים כנגד קופסה. עם גרביים מחליקות אפשר להוריד גרביים. לפתוח, לאשר צרכיים, לסגור לכופף. 1, 2, 3, 4, עוד 4. 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולסגור, להוריד עקבים, להוריד לשמנים. לסובב שכב ליד ובחזרה ולנער. שוב ידיים לבר, שוב לנתק לשמנים. עכשיו לאשר ברכיים, לפתוח הרגליים ישרות ולסגור את הרגליים ישרות. פלנק ופירמידה. 1, 2, 3, 4, עוד 4. 1, 2, 3, פעם אחרונה 4, ולשחרר. יופי. תשימו ברכיים לקופסה, אחורה. להוריד לשמנים. להוריד בטח הזה. יד ימין הציד השאיפה, נשיפה להשקיע פנימה. ולהחזיר. יד שמאל הציד השאיפה, נשיפה להשקיע פנימה. עוד פעם מכל צד. צד השני. שוב שתי ידיים מגבר. להרים לשמנים, פה את ברגליים, ברכיים ביחד, בסדר? לפתוח מהברכיים ולסגור מהברכיים. 1,
אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, פעם אחרונה שש, ולסגור, להוריד משפנים, להוריד בטח הזה, לנוע, ושוב להביא משפנים. עכשיו, למי שיש בלנס, לנתק רגל ימין בתוך out, בפוינט. לפתוח מהברך שמאל ולסגור. אחד, שתיים, שלוש, עוד שלוש. אחד, שתיים, שלוש, יפה. להוריד רגל, להוריד משפנים, קצת לנוח. צד השני. תרימו רגל שמאל בצורה מאוד גבוה. אחד, מהברך ימין. שתיים, שלוש, עוד שלוש. אחד, שתיים, שלוש. להוריד רגל, להוריד משפנים. שוב, להוריד משפנים, להוריד משקל על כפות ידיים. להוריד אגב. לפתוח עם הידיים ולסגור עם הידיים. פלנק. אחד, כמה שאפשר. שתיים, ידיים. שלוש. פעם אחרונה ארבע, ולשחרר. להוריד משפנים, לנוח. לרדת רגל למידה. לשבת על הקופסה. לנסוע ואפשר לשכב ביד פנימה והחוצה ולנהל. תוסיפו כל הקפיצה לעצמה. רגליים ונוצר פתיחות, תיקחו כדור לידיים. ללחוץ בכבוד ידיים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. שאיפה שונות. ללחוץ, נשיפה לשחרר. אחד, פלקס בכבוד רגליים. שתיים, ארוך, שלוש, ארבע, מרפקים לצדדים יותר. עוד ארבע, אחד, שתיים, שלוש, פעם אחרונה ארבע, ולשחרר להוריד ידיים, להוריד ראש לנוע. ידיים הולכות ימינה, לצידם, הם שמאלה, ושוב לקחת כדור, בסדר? ישנות לאחור חצי דרך, פלקס בכבוד רגליים, וקטנים, אחד, דגש למטה, שתיים, ללחוץ, שלוש, ארבע, חמש, פלקס, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, ולשחרר, להוריד ידיים, להוריד ראש. תרימו ידיים, לכופף ולשב. אחד, קטנים. שתיים, שלוש, פעם אחרונה ארבע, ולשחרר. ידיים ישרות, למתוח, וישנות לאחור לכופף. אחד, לשב ולכופף. שתיים, שלוש, ארבע, עוד ארבע, אחד, שתיים, שלוש, פעם אחרונה ארבע, ולשחרר, להוריד ידיים, להוריד ראש. שוב ניקח כדור, טוויסט בצד ימין ללחוץ, ומרכז לשחרר, טוויסט בצד שמאל ללחוץ, ולשחרר, פעם ימין, פעם שמאל, פעם ימין, פעם שמאל, פעם אחרונה לכל צד, ימין ושמאל, ולסתובב כתפיים, לגלגל כדור קדימה,
בחזרה. אז עוד 3 כאלה. עוד 2. פעם אחרונה. יופי. שוב ניקח כדור, טוויסט בצד ימין, לרגל בלנסון, בלנסון מרכז, טוויסט בצד שמאל, לרדת, מרכז, טוויסט, לרדת, לעלות, מרכז, טוויסט, לרדת, לעלות, מרכז, עוד 4, עוד 3, עוד 2, פעם אחרונה, ולשחרר יוריד רגליים, יוריד ראש, ולקום מהמיטה לצד שמאל. מצד שמאל תורידו כל הקפיצים חוץ מצהוב. ניקח קופסה אל הרצפה, מגבילה למיטה. צהוב או כחול להשאיר? צהוב. כחול, סליחה. כחול. למי שיקשה אפשר צהוב. אנחנו נשים ברכיים לכיוון משנת הראש. בסדר? לגלגל גרונות רגל ימינה לקופסה, ברך ימינה לכדור. רגל שמאל קדימה, בצורה כזאת. בסדר? בלנס. למי שאין בלנס אפשר לעשות בלי כדור. לקחת רצועה עם יד שמאל, לפתוח ולסגור. אם יש קשה אפשר לפתוח ולסגור עם 2 ידיים. בסדר? קדימה. עוד 3, יד ימין במודל. עוד 2, פעם אחרונה, ולשחרר, להוריד ידיים, להוריד ראש, קצת לנוח. שוב יד ימין במודל, לכופף וליישר מרפק. מרפק למטה, יד אל הכתף. 2, 3, עוד 3, עם יד שמאל. עם יד שמאל. ולשחרר. תורידו רגליים, תורידו ברכיים. עכשיו הפוך, לגלגל גרונות רגל שמאל, ברך שמאל לכדור, רגל ימין קדימה. צורה כזאת. יד ימין בברך, לפתוח מיד שמאל ולסגור, קטנים. עוד 3 למטה. עוד 2, פעם האחרונה ולשחרר. להוריד ברכיים, להוריד כדור, להוריד משקלים. לשים רצועה בחזרה, נעביר קופסה לצד השני. למי שקשה אפשר להחליף לצהוב, בסדר? שוב כדור. לגלגל גרונות רגל שמאל, ברך שמאלי לכדור, רגל ימין קדימה. לקחת רצועה קצרה, לפתוח ולסגור יד ימין. 1, 2, 3, 4, עוד 4, 1, 2, 3, 4 ולשחרר. עכשיו, לאשר ולכופף, בעשר סטרס, 1, למעלה, 2, 3, עוד 3, 1, 2, 3,
שלוש, להוריד ברכיים, להקריב על רגליים. עכשיו, לגלגל בונות רגל ימין, ברך ימין אל הכדור, רגל שמאל קדימה. אפשר עם שתי ידיים לפתוח ולסגור, בסדר? לפתוח ולסגור. עוד שלוש, עוד שתיים. פעם אחרונה, ולשחרר. לרדת מהכניסה, להחזיר רצון בחזק, לסובב כתפיים. להחזיר כוסות בחזרה. תעמדו לפני פורמה, עשו ככה בכבוד רגע, להביא ידיים שאיפה. השאיפה תורידו ידיים את לפתוח, ארוך ולסגור עם גב עגול. נעשה עוד 4. עוד 3. עוד 2. פעם אחרונה. ונעמוד חוליה אחר חוליה, תוסיפו קפיצאות ונעבור לצד ימין. יעבר לצד הזה. תעמדו באלכסון, להרים ידיים שאיפה, נשיפה ידיים על שתי כודפות. לפתוח, אפשר לנתק הכלים, ולסגור באלכסון. עוד 4. עוד 3. עוד 2. פעם נוספת. ונעבור לצד השני, לסובב שורש כף יד, פנימה, החוצה, כחול וצהוב, שני קפיצות שלנו. להרים ידיים שאיפה, נשיפה תורידו ידיים אליהם. שתי כותפות, לפתוח, לנתק הכלים ולסגור. נעשה עוד 4. עוד 3. עוד 2. פעם אחרונה, ולשחרר, לקחת כדור, לעמוד עם הפנים עליי, שאיפה להרים ידיים, ללחוץ על הכדור 1, 2, 3, 4 כפות רגליים ביחד, לנתק הכלים, להחזיק 1, 2, 3, 4, תורידו הכלים. כפיפה לכיוון ימין, למרכז, שמאל, עוד פעם לכל צד, פעם ימין, פעם שמאל, ולהוריד ידיים, תודה רבה, חג שמח, להחזיר כדורים בבקשה, בחזרה, לשחרר קפיצות, לנקות מיטות.